משהו חסר לכולנו כל הזמן, וזה יהודי. יהודי הוא חי חוסר, הוא חי אין. תמיד אומרים, אין חדש תחת השמש, אבל ליהודי יש עולמות חדשים מעל השמש. המרחבים האלה שנוצרו רק כנראה רק עבורנו. כי התשובה היא זו שמחדשת, התשובה בכלל נבראתה, עוד לפני שזה היה, זה מין תנועה שאומרת, תראה, יש כפתור, שאם אתה לוחץ, אתה יכול לחדש הכל, הכל. הרצון, כי בעצם הבאסה שלנו, מזה שאנחנו יודעים שקלקלנו, היצר תמיד מוביל אותנו על הבאסה שלנו, על הרגשות אשמה מהקלקול. מת השם, אותה בקש, אותה בקש. מה? כל כך הרבה רע? אולי גם אני לא טוב, לא, זה בדיוק הטוב, זה המכשול הראשון בדרך לתשובה. איך עושים את זה? קודם כל להאמין שכשכולנו יצאנו בטן ממנו, היינו טובים. ואחר כך התקלקלו כל מיני עניינים, אבל אני טוב. וישבתי בבית השם כל ימי חיי. אגב, סיפור של בת המלך, אני לא אספר לכם איך הוא הוציא אותה משם, אבל הסיפור הוא, איך הוא הלך בלי אותה, שבעצם הוא רק רצה. הוא רק רצה, הוא לא עשה כלום. הוא רק רצה. זה טוב לנו התשובה, רק רוצים. העבדות שלנו זה הלכות השבת עבדה, אנחנו מזהים אותה. ברגע שנראה את העבדה שלנו, ישר נגיד, זה שלי, אני יודע. בדיוק נכנס פה כמו חתיכה האחרונה בפאזל, למקום שזה היה עושה. זאת מיניות. יש אותה בכל יהודי, לא, אי אפשר לקלקל את הנקודה הזו. אי אפשר, אתה כמה שתשתדל. חשבתי שהגעתי לשיא, ושהיה התבודדות, אמרו לי, חכה, יש דבר שיותר קשה משעה לדבר עם השם, אתה יודע מה זה? שעה לדבר עם האישה. להקשיב לאישה שעה, נרץ ליער. אין יוש בעולם. להיות ישראלי בעיניי זה להיות יהודי. זה להיות יהודי. להיות יהודי זה להכיר בצד היהודי שלי.